Straight to the alas 4, so you don't have to go to the alas 3. Alas 4, so you don't have to go to the alas 3. אני זהבו בפתיחת התאים שמעין השכן כדי לראות נפילת חפצים. לשני אנשי לילה והצוות, אנו נודים לכם שבחרתם לטוס איתנו. נשמח לארח אתכם שוב בטיסותינו.